אני חושב שהכינוס פה של ג'י סטריט זה כינוס יוצא דופן, ואני משתתף פה פעם שנייה, ויש כאן קהילות, נציגי הקהילות שמגיעות מכל התנועות, מכל הזרמים, וצעירים ונשים ומבוגרים, רבנים, ואני מאוד מסתער שממשלת ישראל הרשמית מחרימה את הכנס. אני לא מבין, אני מבין קצת בעולם היהודי להחרים כנס כזה שהוא מאוד פרו-ישראלי. קבוצה של אנשים שבאים להריע למען ישראל, לביטחונה של ישראל, ואני חושב הקוריוז הזה של משרד הבריאות צריך לחלוף מן העולם, והם צריכים לבוא לתמוך, לדבר, והארגון הזה הוא לא פרו לממשלת ישראל, אני יכול להבין, כמו שאני לא גם כן תומך בממשלת ישראל, אבל אני תומך במדינת ישראל, הארגון הזה תומך במדינת ישראל, וזה חשוב מאוד שקולם של אותם אנשים שרוצים שישמע בישראל, כל אחר שישמע, כי זאת מהותה של הדמוקרטיה, זה בדיוק המהות שלנו כעם, גם לשמיע וגם לשמוע דעות, אולי לא תמיד אנחנו מסכימים איתם, אבל לבוא, להשתתף, זה חיוני, ישראל לא יכולה להתקיים בלי התפוצות, והתפוצות לא יכולים להתקיים בלי ישראל, לכן הקשר הזה הוא קשר גורדי שאנחנו צריכים לחזק אותו, והארגון הזה הוא פרו-ישראלי, השתתפנו בכל הפאנלים, ראינו את כל המרצים, זה חשוב, זה חיוני לקיומנו כעם, וכעם ששואף לשלום, לדמוקרטיה, לחירות ולזכויות האדם.